הלו לכם חברים, היום אלג'יר נגד גרמניה, נבחרת ערבית נגד אנגלית. היום שלום לכם חברים, אנחנו עושים אלג'יריה נגד גרמניה. רוני מתחיל את ההתקפה יפה. רוני, נותן את הכדור לרוני שם, רוני ייקח את ההתקפה, רוני סיימה ג'יניה, גול של וייני, רוני, איזה גול רוני יכול לעשות את זה, זה מה שכן. אלג'יריה בכלל לא מתאמצת החוצה, והכדור הזה בחוץ. היה לאנגלנד הזדמנות טובה להשוות את ה-2-0 ב-7 דקות. אם זה גול, סרי. לא, מרים רוני. מרים. איזה גול! 2-0. וייני רוני זה שכובש. זה סטייבי ג'רה. בן 36. ג'רה. אם זה גול, זה גול! לא, ג'והנסון. רוני נותן את הכדור לשחקן השני, ג'רה, יס, ג'רה, סטייבין ג'רה, משווה את ה-3-0 דקה. הרבה זמן ג'רה משחק בנבחרת הזאת. מאז 1998 סטייבין ג'רה בא לאנגלנד ואמר אני רוצה להצטרף לנבחרת, הוא שחקן מספר 7, אוקיי? ג'רה יכבוש את הגול השלישי שלו, השני שלו במשחק. אם זה גול! לא! אנגלנד מובילה ב-3-0 נגד אלג'יר. אלג'יר זו שמפסידה, ג'רה. אם ג'רה יכבוש את השלישי שלו במשחק הזה, הוא עובר את כולם! אלג'יר מתקממת! ג'רה. סטייבי ג'רה. מי גודנס, ג'רה! הסתלמות טובה לג'רה. מחצית 3-0. הצעה הכי גדולה באול. אלג'יר בכלל לא עלתה, אבל זה אומר פה מבדל, פאול על אלג'יר. אלג'יר לא מתאמצת כל כך טוב. אם סטייבי ג'רה בכלל ייגע בכדור, שוב מה שעושה, הוא עושה 3 גולים. הוא עושה 2 גולים, אחד של יוהאן רוני, אחד של סטייבי ג'רה. רק ג'רה עולה. ג'רה שם, ג'רה! פאול על ג'רה! ג'רה מבקש פאול, אבל השופט לא נותן. סרי, קרן. כן, וזה כן מבדל. איך מבדל? באמצע קרן רוני זה שנוגח בפנימה. אבל זה היה גול אדיר של כמעט של יוהאן רוני. זה מבדל אינסופי. אלג'יר זו שמפסידה 3-0 לאנגלנד לא כל כך טובה. רוני שם כמו שכן, רוני מחכה, אבל מישהו מאחור. אלג'יר סוף אלג'יר מתחממת. אם אלג'יר תחמוש, לא, אלג'יר בום, פאול. זה אדום. איך ידעתי? זה אדום ברצינות. איזה מזל שלא היה להם את ג'רה כסף. אדום יש לאנגלנד, למרות הכל שאנגלנד לא מפסידה כל כך תמיד, אבל אלג'יר נלחם, אם אלג'יר תפסיד היא תרד לבגירות. פנדל! וזה גרדיס אדום שני! איזה גול. כן! 3-1 אלג'יר סוף הפקיע את השער הראשון. למרות הכל שאלג'יר לא רוצה שם כזו, נכון? והנה אנגלנד! רוני ג'רה כובש! 4-1 סטייבי ג'רה! אם הוא יחבוש את הרביעי שלו כאן
השחקן הרביעי שלו, פאול על ג'ירה. הנה זה גול. זה גול! איזה גול! בחומה אדירה מאוד, אני שומע את הבעיטה הזאת. איזה גול אדיר, איזה גול, גול בחומה. אלג'יר לא ידע איפה הכדור הנכון, איזה גול בחומה אדירה וקצת חלשה מדי. אלג'יר לא ידע לאיפה הכדור והשוער גם רוני יסיים את המשחק 6-1, כן, 6-1 אינגלנד. למרות הכל שאינגלנד מנצחת את המשחק ומנצלת אותו כל כך, רוני זה שכובש בסיום. 2 שערים של רוני, השלישייה של סטייבי ג'רה, 1 של שחקן והאחרון של רוני. תודה לכם שצפיתם בסרטון.